AB Shady זה בורחת, הסבלון מתחת, מנסה לחבל במילים כמו שתי בדים ממחת. כותב מוחק, יצא לי במהתחת, מנסה לתפוס את העיפרון אבל היד נפתחת. אבל שהראש לא מתפקד כמו היא עדיין לא תובדת, אז נשאר תאום לבד, אין לי הרבה חוכמה בין השורות, אבל יש שלט שרשום על הבדות משתררת מישהו כבר יציג גדרות, או לפחות קו שאסור לי לחצות. אבל לא, כל אחד בשלו בדינה אתה אחרי דלגים רבים ועוד לא הקישו את הקפה לגלות, אבל עזבו את זה, אנחנו ממשיכים למכור ילדים למרות שמייצרים את זה ילדים תזינים זקנים. זמן נתייחס בחומרה לבעיה הזאת, איך אפשר לא לגמום לכם אפריקאים שמתפחים כמו כבשים בשורות, זה מעגל שלא נגמר, עדיף לדפוק כתום בראש, אבל אין מספיק אומץ אבל גם אין מה לחשוש.